טוב, היום אנחנו נעסוק בשיעור באחד הנושאים, אולי אפשר לומר, אולי הכי חשובים בהלכות תפילין. אנחנו בסדר הגמרא, הגענו בסדר הבקיאות שבגמרא, הגענו להלכות תפילין. נעזור עכשיו קצת את מזוזה ולהגיע לתפילין. צריך, ישראל, צריך מסכת מנחות. אז הנושא שלנו היום זה מחלוקת רש"י ורבנו תם בנושא, וזה כמובן לא רק רש"י ורבנו תם, בציבור זה ידוע כשיטת רש"י ורבנו תם בנושא של תפילין, של סדר הפרשיות שמונחות בתפילין. הנושא הזה הוא נושא ממש, אפשר לומר, קריטי בהלכת תפילין, כיוון שכפי שהגמרא אומרת, שאם אדם החליף את הפרשיות, זאת אומרת, מי שלובש תפילין של רש"י, לפי רבנו תם הוא לא יוצא ידי חובה, ומי שלובש תפילין של רבנו תם, לפי דעת רש"י, לא יוצא ידי חובה. זאת אומרת שבעצם, אם אנחנו מדברים על קרקפתא דלא מניח תפילין, כלומר, אדם שלא מניח תפילין, ראש שלא מניח תפילין, אז לכאורה יש לנו פה בעיה אמיתית ואקוטית בנושא הזה. אז אנחנו תסתכלו בבקשה בגמרא, אנחנו נלמד את הגמרא, נלמד רש"י ונלמד תוספות. אולי שמישהו בינתיים ירוץ ויצלם את הדפים, כי לא צילמתי מספיק, אני חסר אמונה, אפשר לומר. אז תפתחו בגמרא, בדף למד ד' עמוד ב'. דף למד ד' עמוד ב', עזבו רגע את הדפים שחילקתי, דף למד ד' עמוד ב', תסתכלו רגע בגמרא, בסוף הגמרא, ממש תנו רבנן, יש פה ברייתא. תנו רבנן, כיצד סדרם? כן, זה בערך שש שורות, לא בערך, בדיוק שש שורות מלמטה, דף למד ד' עמוד ב'. תנו רבנן, כיצד סדרם? כלומר, כיצד מסדרים את הפרשיות של התפילין? רש"י אומר, כיצד סדרם, כוונה היא סדר הנחתם. קדש לי, והיה כי הביאך מימין, שמע, והיה עם שמוע משמאל. ועתניא איפכא, ועתניא איפכא, אמר אביי, לא קשה, כאן מימינו של קורא, כאן מימינו של מניח, והקורא קורס כסדרן. אז בואו נסתכל ברש"י. כאן מימין שקורא, כשהקורא עומד כנגד המניח, אבי ימינו של זה לשמאלו של זה, הרי שאדם עומד אחד מול השני, אז יד ימין ויד שמאל מתחלפים. והקורא קורא כסדרם, כסדר שהם כתובים בתורה מוקדם מוקדם, והמאוחר מאוחר. אילכך, הדקטני לאל קדש והיה כי הביאך מימינו של קורא, כאמר. דאשתא, כשהוא קורא, קורא כדרכו, מימינו לשמאלו. ונמצא קוראם כסדרם. ועד איתניה איפכה, דמשמע קדש, והיה כי הביאך משמאל, המניח כאמר, דהוא ימין של קורא. זאת אומרת, דהוא ימין של קורא, כן. אז זאת אומרת, לפי רש"י, אז אם תסתכלו בדף שלפניכם, אז אומר, בעצם לרש"י יש לו עיקרון את הפרשיות בתפילין אנחנו מניחים כסדר הפרשיות בתורה. אז אם אתם רואים קדש, אם אתם הולכים מימין לשמאל, אז יש לנו קדש והיה כביאך, שמע והיה עם שמוע. זה אתם רואים מופיע לכם בדף סדר של רש"י. ומה שהברייתא אומרת הפוך, אז אומר רש"י, ההפוך זה פשוט כנגד מי שעומד מול המניח. יש לנו את המניח ויש לנו את הקורא. אז אדם קורא כסדר הניחתם בתורה, כסדר הכתיבה בתורה, ולעומת זאת המניח זה הפוך לגמרי, כי הימין שלי זה שמאל של אדם שעומד ממולי. אז עוד פעם נקרא את הגמרא לפי רש"י, לפי שיטת רש"י. תנו רבנן, כיצד סדרם? רש"י מסביר, כיצד סדרם, הכוונה היא הסדר של הנחת הפרשיות. כיצד סדרם?
קדש לי, קדש לי, והיה כי הביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל. ועתניה איפכה, הרי זה כדור הפוך, אמר הבאי לא קשיא, כאן מימינו של קורא, כלומר, אם אנחנו מסתכלים מימינו של קורא, אז יש לנו קדש, והיה כי הביאך, שמע והיה עם שמוע. וכאן מימינו של מניח, אז אם אנחנו מסתכלים על המניח, אז המניח זה הפוך לגמרי, והיה עם שמוע, שמע והיה כי הביאך וקדש. והקורא קורא כסדרם, אדם שקורא קורא כסדרם, לכן צריך להניח את הפרשיות בתפילין כסדר שהם כתובים בתורה. ככה זו שיטת רש"י. אם אני מבין נכון את רש"י, מי שעומד מול המניח קורא אותם כסדרן, נכון. והמניח גם קורא אותם כסדרן, כי בשבילו הם מימין לשמאל. אם תסתכל, הרי אם אנחנו פה אתה קורא קדש והיה כביאך שמע והיה עם שמוע, ואם אנחנו עכשיו, אם אתה עכשיו אדם מניח, אז יש לנו פה, אז אם אנחנו הולכים מימין, אז פה זה הפוך, זה הפוך בדיוק. אז לכן, אבל הקורא קורא כסדרה, מי שעומד מול הוא קורא כסדרה. הבנו? זו שיטת רש"י. האמת היא שהשיטה הזאת היא בפשט של הגמרא מאוד מאוד קשה. למה? מישהו יכול להגיד אולי? בפשט של הגמרא זה מאוד קשה. לא בדיוק מה שאתה אומר, אולי זה מה שאתה מתכוון. תראו, למה לפי זה, למה הגמרא כותבת קדש והיה כביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל? כאילו מחלקים את זה לשני חלקים. אז לפי רש"י בעצם, אם אנחנו אומרים שאנחנו רוצים להתחיל מימין, אז אתה צריך להגיד קדש מימין ושאר הפרשיות משמאל. כלומר, והיה כי הביאך שמע והיה כי משמוע משמאל. או אתה יכול להגיד הפוך, אתה יכול להגיד את השמאלי, והיה עם שמוע משמאל, ושמע והיה כי הביאך וקדש מימין. אבל למה מחלקים את זה לשתיים? למה צריך להגיד ימין ושמאל? או, למה? לא, נכין, נגיד. לא, תגיד מימין קדש כסדר כתיבתם. יפה, בסדר, אז זה לא משנה, אתה צריך להגיד ימין ושמאל לדעת איפה הימין ואיפה השמאל, בסדר. אבל החלוקה הזאת שהגמרא מחלקת, עוד פעם, תבינו, כיצד סדרם, קדש, אם הייתי בעצם עושה פה איזשהו תרגיל ואומר לכם עכשיו, כל אחד מכם ייקח דף וינסה לכתוב לי את סדר הפרשיות לפי מה שכתוב פה בתורה, בגמרא, סליחה, לפי מה שכתוב פה בגמרא, עוד פעם תקראו מה כתוב פה, תנו בנה, כיצד סדרם, קדש לי והיה כי הביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל. מה הכוונה שמע והיה עם שמוע משמאל? לימין. אם אני מתחיל משמאל, כלומר מחלקים את זה לשתיים, יש לי את השני הימניים ויש לי את שני השמאליים. זה הפשט של הגמרא, אתם מבינים? זה מובן? עוד פעם, החלוקה הזאת שהגמרא מחלקת בין שני הפרשיות מימין לשני הפרשיות משמאל, באופן פשוט, אם הייתם מנסים להבין את הגמרא ולכתוב לי עכשיו את הסדר של הפרשיות לפי מה שכתוב פה בגמרא, אז הייתם כאן, אני חושב, ככה לפחות אני, בהבנתי הפשוטה, הייתי כותב ככה, קדש והיה כביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל. כמו שאם תסתכלו עכשיו בפירוש רבנו תם, זה בדיוק הסדר, הנה, קדש והיה כביאך מימין, שמע והיה עם שמוע אם אתה מתחיל משמאל. זאת אומרת שההוויה, שתי ההוויות נמצאות באמצע, נכון? זה ככה, זאת אומרת, לפי שיטת רבנו תם, פשט הגמרא שמחלקת בין ימין לשמאל מובן. לפי שיטת רש"י זה לא מובן. למה הגמרא כותבת את זה בצורה כזאת? שאלה. תסתכלו בתוספות. התוספות שואל את השאלה שעכשיו דיברנו עליה. והקורא קורא כסדרם, פרש בקונטרס כתשדר שהם כתובים בתורה מוקדם מוקדם מאוחר מאוחר. אילקח, הדקטני לאל קדש והקיא ויחה מימין, מימינו של קורא כאמר. ואשתק שהוא קורא, קורא, קורא מימינו לשמאלו, נמצא קורא, קורא כסדרם. ויקשה רבנו תם, דעמי פלגינו, למה חילקו את זה לשניים? שקורא שניהם הראשונות מימין וכל האחרונות משמאל. היה לו לומר ראשונה מימין, כלומר קדש מימין, וכל האחרות משמאל. או איפכה, ג' ראשונות מימין ורביעית משמאל. כמו גבי נר מערבי, נר מערבי לגבי המנורה, אז כתוב שהנר שהיה בצד מערב הוא הנר מערבי, דפרק שתי הלחם, דיאליף נרות של מערבה ממזרח ומערב מונחים,
כי דכתיב בנר מערבי לפני השם. אז הנר מערבי עומד לפני השם, ושאר כל הנרות הן לא עומדות לפני השם. אז רש"י צריך להגיד פה, קדש מימין, והשאר משמאל. קדש מימין, היה כי הביאך שמע, והיה עם שמוע משמאל. אבל למה מחלקים את הפרשיות לשתיים? זאת אומרת, הפשט של הגמרא פשוט לא מתאים לשיטת רש"י. נמשיך הלאה. הוא מפרש רבנו תם. והיה כי הביאך מימין של קורא ומשמאל של קורא, והיה עם שמוע מבחוץ ואחריה, סליחה, ומשמאל של קורא הווה ישמע מבחוץ ואחריה והיה עם שמוע מבפנים. כלומר, שניהם מתייחסים לקורא. אם אני מסתכל לקורא, אז יש לנו שתי פרשות מימינו של קורא, ויש לנו שתי פרשיות משמאלו של קורא. אם אני מתחיל משמאל, זה שמע והיה עם שמוע. אם אתה מתחיל מימין, זה קדש והיה כי הביאך. זאת אומרת ששני הפרשות והיה, שתי ההוויות, נמצאות באמצע. זה פשט הגמרא. אפשר להגיד שיש פשוט אמצע וימין ושמאל. רש"י אומר, זה מימין, זה משמאל. לא תם כסתרן, זה מימין, זה משמאל. אבל הוא לא אומר, שמע והיה כי ביחד, הגמרא אומרת, שמע והיה כי ביחד מימין, ככה הגמרא אומר. וזה משמאל האמצע, אבל למה לחלק באמצע? זה מה שהתוספות שואל, למה פתאום אתה מתחיל מהאמצע? איזה מין רעיון זה להגיד, שני הפרשיות אלו מימין ואלו מתחילות מהאמצע? אתה יכול להגיד, מובן, שהיית אומר, קדש מימין, שנדע שקדש זה הימני, והיה כי הביאך שמע, וזה שלושת הפרשות אחרות משמאל, כי יש אחת הימין, הימין זה אחד, כמו נר מערבי, שהוא אחד, והשאר כולם הם כבר לא נר מערבי, כולם כבר מזרחיים לנר מערבי. אותו דבר, ברגע שיש לי אחד מימין, השאר תמיד כולם שמאל. אתם מבינים? זה, אני אגיד לכם את האמת, שאנחנו נראה בשבוע הבא, בעזרת השם, עוד סוגיה בנושא של הברכות, שכמה ברכות מברכים על תפילין. והדבר הזה שאתם שלומדים את פשט הסוגיה, זה מראה לנו את חומרת המחלוקת. כלומר, כי באמת פשט המילים בגמרא מתאימות לשיטת רבנו תם, אין בזה חולק. נמשיך הלאה, ואומר, וניחא השתא מה שחילקו. אז עכשיו אנחנו מבינים למה חילקו, למה התורה, סליחה, הברייתא מחלקת בין שתי הפרשות מימין לשתי הפרשות משמאל. וכן פרש רבנו חננאל בסנהדרין, כל בית חיצון שאינו רואה את האוויר פסול, כגון קדש ושמע, ששמע גם כן לא רואה את האוויר. וכן רב אי גאון, והיה מניח סימן הוויות להדדה, שתי ההוויות הם ביחד, פירוש והיה כי ביחד והיה עם שמוע הפנימיות זאת של זו. וכן מתשובת הגאוני שכתב רבי יוסף טוב אלם, ועד כאמר הקורא קורא כסדרם. אז מה הברייתא אומרת בסוף הכתוב בגמרא הקורא קורא כסדרם? למה הכוונה? לאו כמו שפרש בקונטרס כסדר שכתובות בתורה, אלא מפרש בתורה בין אותם דהו סיום הברייתא דכצד סדרם, וכאמר שקורא כסדר שמונחים בתפילין מימינו לשמאלו, דהיינו קדש והיה כביחה והיה עם שמוע שמע, ואפילו לא יהיה מן הברייתא, אין קשה כלום. ככה אומר, קורא כסדרם, הכוונה היא כסדר שהם מונחים בתפילין. סליחה רגע. סיום הברייתא, דכיצד סדרן, כאמר שקורא כסדר שמונחים בתפילין מימינו לשמאלו, דהיינו, קדש, והיה כביחה, אבל שמע בא לפני והיה עם שמוע. תלוי לפי מי. זה בדיוק המחלוקת בין רש"י לרבנו תם. סדר כתיבתם בתורה. נו, אבל מי אמר שלוחים, מי אמר שצריך ללכת לפי סדר הכתיבה בתורה? ככה רש"י אומר, רבנו תם אומר זה לא ככה. בתפילה מוזכר למה קוראים את שמע לבעיה שאמרתם כל בשביל איחוד, אין פה את העניין הזה גם בתפילין? לא, בתפילין יש עניין אחר, לפחות לפי רבנו תם. ובמכילתא משמע כפירוש הקונטרס. במכילתא משמע כפירוש הקונטרס. בפרשת והיה כי הביאך דקטני אתם בארבע מקומות מזכיר פרשת תפילין, קדש והיה כי הביאך שמע והיה עם שמוע. אתם רואים שבמכילתא הסדר הוא אחר, כמו רש"י. ומכאן אמרו מצוות תפילין ארבע פרשיות, והדרקטני כותבם כסדרם,
ואם כתבם שלא כסדרם יגנזו. זה כתוב במחילתא, שצריכים לכתוב את הפרשיות כסדרם. משמע כסדר ששנעם ברישה, והסדר שבמחילתא כתוב זה הסדר של רש"י. ויש לדחות דבכתיבת הסופר כאמר, אבל אין קובעים בתפילין כסדר זה. ואין נראה כלל, ובשימוש הרבה התקין תפילין, תיקון תפילין, משהו כפירוש על קונטרס. אז זאת אומרת, אם נסכם את שיטת רבנו תם, פשט הגמרא היא באמת מתאימה לשיטת רבנו תם. דבר מעניין, בסוף התוספות, והוא דבר מאוד חשוב, שהתוספות מביא את המחילתא, והוא אומר שהמחילתא מדברת על סדר הכתיבה, ולא על סדר ההנחה בתפילין. זאת אומרת, שלפי שיטת רבנו תם, כשבאים לכתוב את התפילין, צריכים לכתוב את התפילין כסדר שהם כתובים בתורה. כשבאים להניח אותם, מניחים אחרת. זאת אומרת, שמתי שהסופר בא לכתוב תפילין של ראש, זה לא בעיה. כי תפילין של ראש הרי הם ארבעה קלפים שונים. נפרדים. נפרדים. אז אין לי בעיה לכתוב קדש, והיה כביחה, שמה, והיה עם שמוע, לא, שמה, והיה עם שמוע, לא, לכתוב אותם כסדר שכתובים בתורה, ואחר כך אני אקח את הפרשיות ויסדר אותם אחרת. אבל מה נעשה עם תפילין של יד? הרי תפילין של יד כתובים על קלף אחד ארוך. אז לפי תפילין של יד, מה נעשה לפי רבנו תם? הרי רבנו תם מודה שצריכים לכתוב את הסדר של התפילין כמו שהם כתובים בתורה. אז מה נעשה לפי שיטת רבנו תם? נכתוב את הקודם את הוויה עם שמוע. זאת אומרת שאנחנו צריכים... נכתוב את הוויה עם שמוע ושמע בהמשך. יפה, זאת אומרת שאנחנו צריכים לדלג. זאת אומרת, אנחנו נכתוב את שני הפרשיות, קדש והיה כי הביאך, נשאיר ריק לוויה עם שמוע, נכתוב את שמע, ואז נחזור ונכתוב ויה עם שמוע. ככה לפי רבנו תם, ככה צריך לעשות. אם תהיו סופרי סתם, תזכורו שככה צריך לעשות. כי רמו רבנו תם, בסוף התוספות מסכים שצריכים לכתוב את התפילין כסדר שהם כתובים בתורה. טוב, בואו נראה עכשיו, עכשיו נעבור לדפים שלנו. עד עכשיו אתם יכולים לסגור את הגמרות בינתיים. ראינו את הגמרה, ראינו את רש"י, ראינו את רבנו תם. לכאורה מחלוקת ידועה ומפורסמת, אבל בואו נראה איך אנחנו צריכים לפסוק להלכה. ומה צריך בפועל לעשות הלכה למעשה. אז הראשון שנראה אותו זה שיטת הרמב״ם. וכמו שהזכרתי מקודם, שהמחלוקת הזאת היא מחלוקת מפורסמת שמוזכרת כשיטת מחלוקת רש"י ורבנו תם, אבל למעשה זו מחלוקת פוסקים הרבה יותר גדולה מרש"י ורבנו תם, והראשונים שאנחנו נזכיר אותם זה הרמב״ם והרייבד, שגם הם נחלקו בדבר. תסתכלו ברמב״ם. הרמב״ם באמת סובר כשיטת רש"י. כיצד סדר סידור הפרשיות בתפילה של ראש מכניס פרשה אחרונה שהיא והיה עם שמוע בבית ראשון, שהוא על ימין המניח ושמה סמוכה לה, והיה כי הביאך הבית שלישי סמוכה לשמה, וקדש לי בית הרביעי שהוא לשמאל המניח תפילין, כדי שיהיה הקורא שלפניו כנגד בני המניח קורא על הסדר הזה, ואם החליף סידור זה פסולות. אז זאת אומרת, אם תשימו לב, הרמב״ם פוסק ממש כשיטת רש"י. והרמב״ם גם שהוא כותב את זה בצורה שהוא כותב את זה, משמע באמת אפשר לראות שבאמת הוא מבין את הגמרא כמו שיטת רש"י, שיש לנו שתי ברייתות שסותרות, שפעם אחת כתוב סדר אחד ופעם אחת כתוב סדר אחר, ורש"י תירץ כאן מי שמניח וכאן מי שקורא. אז זה בדיוק מה שהרמב״ם רצה להדגיש לנו את זה בסגנון של הלשון שלו, שהוא מחלק בין המניח, הסדר של המניח, לבין הסדר של הקורא. מה? בתפילין של יד זה פרשה אחת ארוכה, אז כותבים את זה לפי אותו סדר, אבל זה לא מניחים את זה בתוך התפילין. פה הוא מתייחס לתפילין של ראש, זה בעצם השורש המחלוקת, איך מסדרים את זה, אבל גם בתפילין של יד, סדר הפרשיות הוא חשוב. הרייבד, הרייבד... הרמב״ם סובר כמו רש"י? ודאי. אם כן, אז למה הוא מניח מימינו של המניח? כן, תסתכל. היה עם שמוע. נכון, כי אם תסתכל, לא, כתוב, כיצד סדרם. הרי, ויהיה עם שמוע הבית ראשון שהוא על ימין המניח. זאת אומרת, אם תיקח, אתה רואה את הדף הזה שיש לך, כן. תהפוך אותו, תעשה אותו ככה. מה כתוב פה? הרי אני המניח עכשיו. מה כתוב פה? מימיני המניח, מה זה? ויהיה עם שמוע, נכון?
הרי מה כתוב פה? והיה עם שמוע, תסתכל, אתה מסתכל על זה מול הקורא, נכון? אבל, אם, אבל, אבל המניח הוא הפוך, נכון? אז מה כתוב פה? מה, מה הפרשה הראשונה? מימינו של מניח? אם אני עכשיו המניח, מה הפרשה? והיה עם שמוע. אם זה הפעם, והיה עם שמוע, זה לא לפי רשי, לא... למה? הנה, מימינו של מניח, והיה עם שמוע, שמע, תסתכל. זה מה שהרמון כותב. אז הוא מכניס על אותו מקלו, לא. כיצד סידור הפרשיות בתפילה של ראש מכניס פרשה אחרונה שהיא והיה עם שמוע בבית ראשון שהוא על ימין המניח, לא הימין הקורא, הימין של המניח, נכון? זאת אומרת שאם אני מניח, אם אני מכניס את הפרשיות מצד ימין שלי יהיה הראשון והיה עם שמוע. שאם אתה מכניס את הפרשיות מצד שמאל שלך יהיה והיה עם שמוע, כי אתה לא המניח, אתה... פרשה אחרונה. אתה עכשיו מכניס את הפרשיות. הבית ראשון של ימין. אתה מכניס את הפרשיות, אתה לא מניח את התפילין. אז כשאתה מכניס את הפרשיות, אתה מכניס שמאל, והיה עם שמוע, אחר כך שמע, אחר כך והיה קיבי, אחר כך קדש. בסדר. בסדר, מובן? זה שיטת רש"י. הרמב״ם סובר להלכה כשיטת רש"י. לעומתו, הרייבד משיג עליו, ותראו, הוא גם מקשה עליו. אומר הרייבד, כיצד סידור הפרשיות עד אם החליף סידור זה פסולות? כתב הרייבד זל, רב היי גאון אינו אומר כן, אלא הוויות באמצע. קדש מימין המניח, והיה כי הביאך סמוך לו, שמע משמאלו של מניח, והיה עם שמוע סמוך לה באמצע. והוא בהפך לקורא שכנגדו, והקורא קורא כסדרה, מי שקורא על שמע והיה עם שמוע נאמר. הוא רוצה לו לומר שהקורא קורא כסדרם על שמע והיה עם שמוע, כלומר שמי שקורא אז הוא מתייחס לשמע והיה עם שמוע שקוראים את זה כסדרם, שהוא כסדר הקורא בתורה מימין לשמאל. והמחבר הזה שם הברייתא השנויה בגמרא מימין הקורא, והברייתא שהביאו בקושייה, שהביאו בקושייה אמרו ואתנה איפכה, שם אותה לימין המניח. זה בעצם מה שהרמב״ם הבין, וככה הרמרש הבין, והוא תאימה שהגמרא הניחה סדר המניח שעושה מצווה, הוא פירשה סדר הקורא שאין לנו צורך בקריאתו. זאת אומרת, אומר השאלה הראשונה ששואל הרייבד, למה בכלל יש ברייתא שמדברת על מי שקורא? מה אכפת לי מי שקורא? מה שחשוב לי זה מי שעושה את המצווה. מה סדר הפרשיות לפי מי שעושה את המצווה? איך זה יכול להיות שהברייתא שמוזכרת בגמרא, שקראנו אותה מקודם, היא הברייתא למי שקורא? וככה רש"י מסביר, הקורא קורא כדרכם. כאילו מי שקורא, הקורא הוא אדם חיצוני בכלל, הוא לא מקיים פה את המצווה בכלל. אז איך אני יכול בכלל להתייחס אליו? ועוד כי שמע והיה עם שמוע לפי פשוטה, פשוטה מן הראש הוא מתחיל ולא מן האמצע, ולדברי זה המחבר לעולם שמע מן האמצע. זו השאלה שכבר התוספות הקשה מקודם, למה אתה מתחיל לומר קדש והיה כי הביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל? מה זה שמע ואתה מתחיל מהאמצע? שמע והיה עם שמוע משמאל, מה פתאום אתה מתחיל מהאמצע? לפיכך תפס הגאון זל דרך פשיטות הגמרא ושם ההוויות באמצע, עד כאן לשונו. זאת אומרת, הוא מביא פה שתי קושיות על שיטת רש"י, וקושייה אחת שכבר הזכרנו אותה בתוספות מקודם, שלפחות לפי רש"י, הגמרא שאומרת שמע והיה עם שמוע משמאל, כאילו מתחילה מהאמצע. שמע והיה עם שמוע, מה פתאום מתחילים מהאמצע שם? והקושייה השנייה, שאנחנו בכלל לא צריכים להתייחס לאותו אדם שקורא, אנחנו צריכים להתייחס לאותו אדם שמניח. הקורא הוא לא פונקציה בכלל בהנחת התפילין, מה אכפת לי מה שאתה קורא? זה שאתה קורא את התפילין בסדר מסוים, מה זה משנה לי? אני המניח תפילין, תכתוב לי את הברייתא איך אני צריך להניח את התפילין. זהו. זה מה שהוא שואל, האיפכה, כאילו הברייתא שמוזכרת בגמרא זה כאילו הסדר הקורא, והאיפכה זה הסדר המניח, משל מה בכלל מוזכר לי פה סדר הקורא? לפי רבנו תם אין פה קורא ומניח, יש לנו פה בעצם הקורא והמניח מתייחס למניח, אבל את השמע והיה עם שמוע זה הקורא והמניח. כן, בתפילין של ראש יש עניין לקורא, לא? למה? הוא צריך לראות את התפילין, אבל לא צריך לראות, אני לא רואה, אני בפון הרי לא יכול לקרוא מה שכתוב שם. הרי אתה מבין, זה לא, אני רואה את התפילין. ויראו כל עם הארץ כי שם השם נקרא עליך. אז אני רואה שאתה מניח תפילין, אבל אני רואה מה כתוב בתפילין שם בפנים, לא?
אז לכן זה לא כל כך חשוב לי מה הקורא רואה, מה שחשוב זה רק המניח, איך הסדר שלך שאתה מקיים את המצווה, מה הסדר? אם היית פותר אותה בקורא, אבל מה זה משנה לי הקורא? הקורא הוא אדם חיצוני שבכלל לא קשור להנחת התפילין. טוב, אז אף על פי שראינו, ראינו את הרייבד שהוא משיג על הרמב״ם, ולכאורה הוא סובר כמו רבנו תם, אז זאת אומרת, אנחנו רואים פה שמחלוקת רש"י ורבנו תם היא מחלוקת הרבה יותר מקיפה, זו מחלוקת רמב״ם ורייבד ועוד ראשונים, והוא מזכיר פה, הרייבן מזכיר שזה רב היי גאון, ומקודם ראינו גם שזה גם דעת רבנו חננאל, כי התוספות עצמו הזכיר שרבנו חננאל סובר כמו רבנו תם, ורבנו תם מביא את רבנו חננאל שסובר כמו. אז אם כך, אנחנו לא יוצאים פה מדי פשט גמרא פשוט. זה אחד הדברים, אתם יודעים, שיש מחלוקות, אז הרבה פעמים מחלוקות, אתה לא יודע מה השורש, מאיפה נובעת המחלוקת, זאת אומרת, אתה לא תמיד רואה בצורה ברורה מה המקור, מה שורש המחלוקת. אצלנו ממש בפשט סוגיה רואים מה המקור למחלוקת, וכיוון שרואים מה המקור למחלוקת וכל כך בפשט סוגיה, אז לכן העוצמה של המחלוקת מקבלת עוצמתיות הרבה יותר גדולה, כיוון שבאמת פשט הסוגיה מתאים לשיטת רבנו תם. כיצד סדר הנחתם, שמע קדש והיה כביאך מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל, ואתה איפך, אז הגמרא אומרת כאן כסדר ההנחה, כאן כסדר הקורא. גם זה לא כל כך מתאים, כי לפי זה אני מתייחס רק לשתי פרשיות אחר, רק לבעיה עם שמוע ושמע, זאת אומרת לפי סדר הקורא. וזה קצת קשה להגיד גם לפי רבנו תם, אבל הדברים הם מאוד מאוד לא פשוטים, ובואו נראה עכשיו את הרשב"א. הרשב"א, שהביא פה תשובה שמיוחסת לרמב"ן, הוא אחד המקומות שבאמת מוכיח, הוא מנסה להוכיח באמת את שיטת רש"י. קודם כל אני מניח שכולכם יודעים שהפוסקים למעשה ורוב עם ישראל מניחים הלכה למעשה את שיטת רש"י ולא שיטת רבנו תם. יש כאלו שמקפידים להניח את רבנו תם, אנחנו לא נדבר על זה, אבל אנחנו צריכים להבין שאף על פי לכאורה שאנחנו לומדים פה את הסוגיה, אנחנו לכאורה כל כך מזדהים עם שיטת רבנו תם, שצריכים להבין מה פתאום הרמב״ם והפוסקים האחרים בעצם, ועם ישראל כולו, קיבל הלכה למעשה את שיטת רש"י. אז בואו תסתכלו את הרשב"א. הרשב"א אומר ככה, ואני בכוונה, לפעמים אני ככה מוריד את ההקדמות של התשובה, ופה דווקא בתשובה לא הורדתי את ההקדמות. שאלה שאלת, להודיעכם דעתי, בעניין סדר כתיבת תפילין של יד ושל ראש, קודם כל סדר כתיבה, וכיצד סדר הנחת הפרשיות של תפילין של ראש, אחי, לפי שמצא אדם בשם רב היי גאון, מעניין, אדם מצא בשם רב היי גאון, בסדר הנחת תפילין של ראש, קדש מימין המניח, שמע משמאל, המניח והוויות באמצע. ראינו את הרב היי גאון הזה שהביא אותו הרייבד, והריף זה על פרש, קדש מימין הקורא שהוא שמאל המניח, והוויות באמצע. מכל מקום הוויות באמצע, הושבו שניהם זה, אז גם הריף סובר בעצם כמו רבנו תם. וגם רב הסעדיה גאון, וכן פרש, כן פרש דוויות באמצע. והרמב״ם זל פרש, קדש והיה כביאך מימין הקורא, שמע והיה עם שמוע משמאל הקורא. והוא על סדר שכתובות בתורה, וכן השיב לחכמנו לין, והרב את זה להשיג עליו בהשגותיו. אז השואל שואל, נו, אז מה צריך לעשות? אנחנו רואים פה מחלוקת כל כך גדולה ושורשית בתוך גדולי ישראל, וזה מצווה כל כך חשובה ומצווה כל כך בסיסית, ויש פה גם צורך לדון איך פתאום נוצרה מחלוקת כזאת במצווה שהיא כל כך שורשית, והמחלוקת הזאת היא מחלוקת נוראה, כיוון שלפי רבנו תם, אם אני מניח שיטת רש"י, לא יצאתי ידי חובה. על כך מתייחס הרב עובדיה יוסף בתשובה, אני לא רוצה להתייחס לזה עכשיו, איך יכול להיות שהמחלוקת הזאת בעצם פתאום צמחה בעם ישראל. אבל בואו נראה איך הרשב"א מנסה ללמד אותנו את שיטת רש"י. תשובה, דבר זה כבר עמדת על דברי הראשונים, חכמי הדורות, גאוני עולם, מודי שמיים, ירופף. זה אומר בככה וזה אומר בככה, ואתם רוצים שהדבר שנפתח בגדולים יסתיים בקטנים, ולהשיב חפציכם ריקם אי אפשר. מה אתם פניתם אליי? מחלוקת שגדולי עולם אתם פונים אליי, מי אומר את זה? הרמב"ן. הרמב"ן אומר, אתם פונים אליי, מחלוקת שבין גדולי עולם, שבין הגאונים, אתם פונים אליי שאני, אבל מצד שני, כיוון שפניתם, אני לא יכול להשיב את פניכם ריקם.
זה הרע, זה תשובות שאות הרשב"א ותשובות המחסות לרמב"ן. מיוחסת לרמב"ן. אחר כך הוא אומר, בתחילה אני מקדים, שכתיבת תפילין של יד ושל ראש שווה, וכן סדר הנחתם שווה, אלא שתפילין של יד בבית אחד ושל ראש בארבע בתים. ומעטה, יש לנו לדעת סדר הכתיבה כיצד, ולכאורה משמע שהם מכתבים כסדר שהם מכתבים בתורה, קדש, והיה כביחה, שמע והיה עם שמוע, כותב כסדרם, ואם לא כתבם כסדרם, יגנזו. ובוודאי סדרם שאמר, היינו סדר זה שמן העם, שהרי כאן לא הזכיר סדר אחר שנאמר שעליו הוא סומך. כלומר, כולם מודים, גם התוספות הזכיר בסוף, כולם מודים שסדר הכתיבה זה סדר הכתוב בתורה. זה כולם מודים. כלומר, גם שיטת רבנו תם היא שצריך לכתוב, שהסופר כותב, הוא צריך לכתוב כסדר שכתוב בתורה. לכן אומר, ואף על פי שידעת שיש שינויים דחוקים, שאין השכל מקבלם, אין ראוי לדחות דברים פשוטים על דחוקים כאלו. כלומר, אתה יודע שיש כל מיני תירוצים דחוקים, אבל דברים פשוטים, יש ברייתא שמדברת בבחילתא איך כותבים את התפילין. ומאחר שהם נכתבים על סדר, בשל יד שהם נכתבים על אור אחד, אם כן הם נכתבים קדש מימין הכותב בעמוד אחד, והיה כי הביאך אחריו בעמוד שני, שמע אחריו בעמוד שלישי, והיה עם שמוע בעמוד רביעי, כך הם נסדרים בבית אחד שהוא מניחה. ואי אפשר לומר שיהיה כותב קדש בעמוד אחד והיה כי הביאך בשני, הוא מדלג וכותב שמע בעמוד רביעי וחוזר וכותב והיה עם שמוע בעמוד שלישי, כמו שישראל רצה לומר מקודם שנדלג. הוא אומר, זה לא הפשט, איפה ראינו שמדלגים? שהרי לא הזכיר כאן דילוג כלל, הוא כותב את סדר הכתיבה אבל לא הזכיר דילוג, וכן לא הזכיר שם סדר הנחה כדי שילמוד סתום מזה מאותו סדר. אלא על כוחין אין לנו דרך אלא שנאמר שזה כתיבה של יד על הסדר ממש, שמע בעמוד שלישי והיה שמע בעמוד רביעי הרואה את האוויר. מלבד שהדילוג הזה אין השכל מקבלו, אין דוחים דברים פשוטים בסדר נכון על דחוקים, ואין להם סדר כלל. כלומר, הוא אומר, דבר אחד פשוט יש לנו, וזו הברייתא שמסדרת לנו את הסדר של הכתיבה. זה כולם יודעים. עכשיו, כיוון שסדר הכתיבה ידוע, אז כנראה שגם סדר ההנחה הוא לפי סדר הכתיבה. לפי סדר שכתובים בתורה. אתה עכשיו בא לומר לי שסדר ההנחה בתוך הבתים שונה? מאיפה לנו להגיד דבר כזה? מה, זה כתוב לנו ברייתא בצורה מפורשת? כתוב לנו ברייתא מימין ומשמאל, אתה לא יודע אם זה מימין הקורא, משמאל המניח, כמו שרבנו תם פרש, כמו שרש"י פרש, בסדר, אתה לא יודע. אבל יש לך ברייתא שכותבת את הסדר של הכתיבה, אז כנראה שהסדר של הכתיבה הוא גם הסדר של ההנחה. ככה, זאת נקודת היסוד שממנה מתחיל הרשב"א. וזו נקודה מאוד מאוד חזקה, כיוון שהוא אומר, אתה הרי לגבי הנחת התפילין, כלומר הסדר הסידור בתוך התפילין, אתה יכול לפרש כך, אתה יכול לפרש כך. אבל סדר הכתיבה הוא כתוב לך, וכיוון שסדר הכתיבה כתוב לך במחילתא, אז מניין לך לבוא ולומר שסדר ההנחה הוא שונה מסדר הכתיבה? וזה מחייב אותך לעשות דבר מאוד מוזר, זה מחייב אותך לכתוב שתי פרשיות מימין, א' ב', לדלג קטע, לכתוב את הרביעית ואז נחזור לשלישית. איפה שמענו דבר כזה? נמשיך הלאה. ומעטה, כיוון שכתיבת שניהם בסדר הנחתם שווה, יש לנו שאמת הדבר כדברי רש"י ז"ל והרמב"ן ז"ל, ועליהם ראוי לסמוך. והברייתא השנויה בגמרא דתניא כיצד סודרם קדש והיה כביחה מימין, שמע והיה עם שמוע משמאל, כסדר שהם כתובות בתורה הם, מימין הקורא ומשמאל הקורא כאמר. והברייתא האחרת שהקשה ממנה ואמרו ותניא איפכא, היא במניח. ומה שהקשה הרייבד, אתם זוכרים את הקושייה של הרייבד בהשגותיו, האך אפשר שהניח הגמרא סדר המניח שעושה מצווה ופירש סדר הקורא, שאין לנו צורך בקריאתו, כמו שהרייבד הקשה, מה, למה הברייתא מונה לי איך קוראים את זה, מה אכפת לי איך קוראים את זה, מה שחשוב זה מי שמקיים את המצווה. אין דברים מחוברים כאן, שאף אנו נאמר כן בברייתא שתפסה בהפך, הרי לפי רבנו תם אמרה קדש כי והיה כי ואיך משמאל שהוא שמאל הקורא,
ולפי דעתו איך אפשר שהניח תנא ברייתא סדר המניח שעושה מצווה או פרה סדר הקורא? הרי גם לפיו, הרי גם לפי רבינו תם, הרי הגמרא מחלקה כאן וכאן המניח כאן והקורא, אלא הוא מתייחס למניח ולקורא רק לגבי שתי הפרשיות, רק לגבי שמע ויהיה עם שמוע. רש"י מתייחס לגבי כל הסדר, והוא מתייחס רק לגבי שתי הבתים האמצעיים השמאליים. לכן גם לפי רבנו תם אנחנו לא מתעלמים מהקורא, יש לנו את המניח ויש לנו את הקורא. למעשה אני לא אקרא סוף דבר, תעברו לעמוד השני, יש פה עוד הרבה הוכחות שהרשב"א, הרמב"ן מוכיח את שיטת רש"י. בסוף דבר דעתי נוטה כרש"י והרמב"ם זן, אבל הם אנו סומכים ועושים מעשה, וכן היו נוהגים רבינו יונה והרמב"ן זל שעושים מעשה בעצמם. טוב, אז למעשה המחלוקת היא מחלוקת, וחומרת המחלוקת היא גדולה, ובוא נראה איך הטור מסכם את המחלוקת הזאת. אומר הטור, בדבר זה נפל מחלוקת בין הגאונים, יש מהם סוברים כדברי רש"י ויש מהם כדברי רבנו תם. וכתב אדוני אבי זל, לפי שנחלקו בו גאוני עולם ותפילין של אלו פסולים לאלו, דתניא החליף פרשיותיה, פירוש שנתן של זה בבית זה פסולים, ואמרו חכמים, מקום יש בראש להניח בו שתי תפילין וכן בזרוע, לכן ירא שמיים יצא ידי שניהם ויעשה בית זוגו תפילין ויניח שניהם ויכוון בהנחתם באותם שעשויים כתיקונם עליבא דהלכתא בהם אני יוצא, ואחרים הם כרצועות בעלמא, ואין כאן משום בל תוסיף, דלא מיקרה בל תוסיף, אלא כשעושה חמש בתים ולא יניח בית הזוגות בכיס אחד שאחד מהם הוא חול ואסור לתתם בכיס של תפילין, אלא עשה שני כיסים וסימן לכל כיס שלא ייתן של זה בזה, וכן היה נוהג אדוני אבי הראש זל, כן, ורבו רבנו מאיר מרוטנבורג. ככה פוסק הטור. אז הטור אומר בעצם, ירא שמיים להניח שתי זוגות תפילין. השאלה היא באמת איך צריך לנהוג היום. אז השולחן ערוך כותב ככה, קודם כל הבית יוסף ממשיך ואומר ככה, ובשימוש הרבה כתב כסדר רש"י וכן כתב הרמב"ן, השימוש הרבה זה כבר מוזכר בתוספות, וכתב סמק ועמודך שלחו כתב מארץ ישראל שנפל בימה שעל קבר יחזקאל. אתה יודע איפה זה קבר יחזקאל? מה? איפה? באיראן. לא, זה מרדכי ושושן, מרדכי ו... איפה זה קבר יחזקאל? קבר יחזקאל. בכל מקרה הוא אומר ככה, נפל בימה שעל קבר יחזקאל ומצאו תפילין ישנים מאוד כסדר הרמב״ם ורש"י. אז קודם כל, אתם רואים פה שהארכיאולוגיה כבר משמשת אותנו לפסק הלכה. מעניין מאוד, הארכיאולוגיה פה, הבית יוסף מביא את זה, סיפור שנפל בימה מעל קבר יחזקאל, כנראה פתחו שם איזה משהו, מצאו שם זוג תפילין, פתחו את התפילין הללו ומצאו את הפרשיות כסדר של רש"י. אז מזה הוא רוצה להגיד, הנה יש לנו פה תגלית ארכיאולוגית קדומה שמלמד אותנו, שמלמד אותנו איך לנהוג. נמשיך הלאה. אחר כך הוא אומר, ומצאתי בתשובה אשכנזית, בתשובת מעריל, כלשון זה, שני זוגי תפילין לא חזינה לרבנן קשישי זל דאבידי אחי וגופה אזיל בת... קבר יחזקאל זה בעיראק. בעיראק, כן. וגופה אזיל בתא רישא וסמכין על מה שכתב סמק באוד הקבר יחזקאל. וגם רבנו תם עשה שימו לב, גם רבנו תם עשה שאלת חלום על ככה, וכנראה שאמרו לו לא כמו, וכמדומה הועיל ולא נהוג מכזה כיורה, ואין ליטול את השם אלא למי שמוחזק ומפורסם בחסידות, מה שלא היו כן כל אותם שראיתים נוהגים כן, והנוהגים כן טוב להניחם בבת אחת, ואם הכל פנים לא יוכל להניחם בבת אחת, נראה לברך על של רש"י, הועיל ונוהגים כבתי, ושל רבנו תם אינם אלא כדי לצאת ידי כולם. חייגב נעבדינן בליל פסחים דמברכינן המצה לחוד כרבנן, והדהר עבדינן כריכה בלא ברכה כהילל,
ומן, וכן מן דקרי מגילה ביהוד ד' ובית ת' ו' מברך על יהוד ד' קירו בדעלמה. ונראה דשל רשי יהיו עליו בשעת קריאת שמע ותפילה. וכיוון דנהוג עלמה כרשי, לא יפרוש מן הציבור לעשות אגודות, ואחר התפילה יניח של רבנו תם. ואם ידאג שלא יהיה כמעיד עדות שקר בעצמו, יקרא בהם שמע והיה עם שמוע. אז ככה למעשה הבית יוסף אומר. הוא אומר, יש פה איזה בעיה של יוהרה, כיוון שגדולי ישראל הניחו של רשי ופסקו הלכה כמו רשי, אז אם אנחנו היום לא מניחים רק של רשי, אלא מניחים גם של רבנו תם, ייתכן שיש בדבר הזה כיוהרה. ולכן לכאורה זו בעיה. ככה כותב הבית יוסף, וככה, אבל תסתכלו מה כותב השולחן ערוך. סדר הנחתם בבתים לרשי והרמב״ם, קדש משמאל המניח הבית החיצון, ואחריו כי הביאך בבית השני, ושמע בבית השלישי, והיה עם שמוע בבית הרביעי, שהוא בית החיצון לימינו. ורבי אותם הבית השלישי והיה עם שמוע, ובית הרביעי שהוא חיצון שמע. ומנהג העולם כרשי והרמב״ם. ויראי שמיים יצא ידי שניהם, ויעשה שתי זוגות תפילין, ויניח שניהם, ויכוון בהנחתם באותם שהם עלי בדי הלכתה, שאני יוצא לידי חובתי, והשאר הם כרצועות באלמה. כי מקום יש בראש להניח שתי תפילין, וכן בזרוע, ואם אינו יודע לכוון המקום ולהניח שניהם יחד, יניח כדברי אחד של יד ושל ראש, ויניח אחרים אסמך ברכה ראשונה. ויש אומרים שאם לא יוכל להניח בבא אחד, הניח של רשי וברך עליהם, ויהיו עליו בשעת קריאת שמע ותפילה, ואחר התפילה הניח של רבנו תם ולא ברכה, ויקרא בהם שמע והיה עם שמוע. ואם תסתכלו במשנה ברורה, הוא כותב שלכאורה כך ראוי לעשות, להניח אחר התפילה. הוא אומר פה רק משנה ברורה, לא כמו אותם, ואני ראיתי הרבה אנשים שהם חולצים את התפילין בזמן חזרת השץ. מחליפים תפילין בזמן חזרת השץ. הוא אומר רבי ישנה ברורה, הרי חזרת השץ, אדם צריך לכוון למה שהשלח שליח הציבור אומר, לענות אמן. אז אם אתה חולה תפילין ומניח תפילין, אתה לא יכול לכוון. לכן לא טוב להניח תפילין רבנו תם בזמן חזרת השץ, אלא תניח אותם אחרי התפילה. עוד אומר המשנה ברורה, שימו לב, במשנה ברורה ג' כתבו הפוסקים, דגם רבנו תם מודה, דבעינן כתיבתם כסדר שהם כתובים התורה, שהוא קדש והיה כי ביחה שמע והיה עם שמוע. את הפליג על רשי לעניין הנחתם בבתים. על כן הרוצה לכתוב תפילין דת רבנו תם, יכתוב בשל יד שהם קלף אחד קדש, והיה כי ביחה, ויניח חלק, והיה עם שמוע, ויכתוב שמע, ואחר כך יכתוב היה עם שמוע. ובשל ראש, שאתה זה ארבע קלפים, זה לא בעיה. אז אם כך, למעשה, השולחן ערוך כותב, שמי שראוי להניח שני זוגות תפילין, זה רק אדם שהוא באמת ירא שמיים, שבאמת אין פה בעיה של יוהרה. יש שאלה מה קורה היום. היום, באמת חסידים, כל ילד בר מצווה, כבר מניח שתי זוגות תפילין. איך? אצל החסידים. אבל זה רק שתי בתים או שזה גם שתי... לא, כל שתיים. כשזה בא ביחד, זה לא בא כאילו רק שתי בתים ו... לא, מה פתאום? זה כאילו שתי זוגות תפילין. היום כל ילד, חסיד, מהציבור החסידי, מניח שתי זוגות תפילין. ילד שלא יודע אפילו לקרוא תוספות. עכשיו, יש גם היום הרבה אנשים, מיוחד מעדות המזרח, שמניחים היום שתי זוגות תפילין. ביחד. לא ביחד. ביחד זה רק עם התפילין קטנות. תפילין גדולות, כמו שרובם מניחים, אי אפשר להניח אותה ביחד. והם נוהגים לחסות את של רבינו תם. בסדר, אבל להניח ביחד זה יותר קשה. מניחים אחד אחרי השני. כלומר, בתפילה מניחים את תפילין של רשי, ואחרי התפילה מניחים של רבינו תם. עכשיו, אם אדם חושש לו יוהרה, אז תניח רבינו תם אחרי התפילה בבית. אי אפשר להתעלם מה... מחלוקת שראינו אותה, שפשט הגמרא באמת מתאים לשלוט רבנו תם. אומנם נכון, הפוסקים כתבו כדת רשי, ולכן כל אחד מכם שמניח תפילין של רשי לא צריך עכשיו להתהפך על משכבו בלילה ולהגיד מה אתם עושים מחר בבוקר שלא מניחים תפילין של רבנו תם. אפשר עדיין להמשיך להניח תפילין של רשי בנחת, אבל האם תשאלו אותי האם
ראוי לאדם להניח גם תפילין של רבנו תם, בשלב מסוים בחייו אני חושב שראוי לאדם להניח תפילין של רבנו תם. אני חושב שלפחות זה חומרה, זה הקפדה שיש לה בסיס. יש הרבה הקפדות שאנחנו עושים שאין להם כל כך הרבה בסיס. זה חומרות. התפילין של רבנו תם זה לא חומרה. זה, אפשר לומר שזה משהו שורשי. הרב עובדיה יוסף, כמו שהזכרתי, הוא טוען שגם בסוד יש עניין גם לתפילין של רש"י, גם לתפילין של רבנו תם. ובעצם מפה צמחה המחלוקת. כי באמת אנחנו רואים במקורות, יש אפשרות להבין, להביא מקורות גם לרש"י וגם לרבנו תם. ולכן יש עניין מעבר למחלוקת כדי לצאת ידי חובה גם זה וגם זה, להניח את שניהם. מדין החשיבות של תפילין של רש"י ותפילין של רבנו תם. אבל באמת, לא לעשות את זה בפרסיה, אפשר לעשות את זה בבית, בצנאה, אנשים לא כל כך לא ישימו, ואז אין פה בעיה של, גם של, של גאווה, של יהורה. אבל זה באמת שלב מסוים שאדם צריך לקבל על עצמו בחייו, אני חושב, כן, להניח תפילין של רבנו תם. ככה עושים, אני חושב, לא מכיר את כל, אבל הרבה הרבה מגדולי ישראל. וזה לא בגדר חומרה. הרבה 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 חומרות אנחנו מקפידים על עצמנו, עושים כל מיני חומרות. חומרות שבבחינה הלכתית היינו יכולים להקל אפילו. אנחנו מחמירים, וחשוב להחמיר בדברים מסוימים. ופה זה לא רק עניין של חומרה, פה זה עניין של בסיס בהלכה מסוימת, ולכן מן הראוי באמת שבשלב מסוים של חייו של האדם, חתונה, או קצת אחרי החתונה, אדם יניח באמת גם תפילין של רבנו תם. עד כאן.